מה, איך אני עושה את זה? אהלן חברים, זה גיא הצייר 82. בימים אנחנו נלמד אתכם איך לצייר את העיגול המושלם. אבל לפני זה אני רק רוצה להודות לאבא שלי שהאמין בי, ואימא שלי שהולידה אותי, ודוד שלי שהביא לי את המצלמה, והכלב ששנתן לי השראה בזמן שהוא לקח את הביצים שלו. ועכשיו בלי יותר בעיכובים, בואו נתחיל בסרטון חברים. טוב, אז כדי להתחיל לצייר את העיגול המושלם אתם רק צריכים כמה אובייקטים עגולים שיש לי כולם בבית, כמו כוס תה, כוס יין, כוס תרמית, נייר טואלט, בקבוק וודקה ריק, בקבוק וודקה מלא, מיונז, או כל כוס פשוטה שיש לכם בבית שאתם שותים ממנו מים. זה יכול להיות מים מהכיור, מים מהבקבוק, מים מהמקלחת, וכמובן אנחנו נצטרך משהו לצייר איתו, כמו עט, טוש, מרקר ירוק, עט כתום, אייליינר, עט רגיל כחול, טוש צהוב, או כל דבר בעצם שיכול לצייר. וכמובן אנחנו גם נצטרך איזשהו נייר, כמו נייר רגיל. זהו, מה? לאחר והבאנו את כל הדברים שאנחנו צריכים כדי לצייר את העיגול המושלם, אנחנו יכולים להתחיל. מה? עוד אין לנו 10 דקות? אני צריך למרוח עוד זמן כדי שנדחוף שתי פרסמות? אוקיי, סבבה. אז בואו אני אספר לכם מאיפה העיגול הגיע. וכן, עד היום אנחנו קוראים לזה פשוט סירקל. אז בואו נתחיל בציור של העיגול שלנו. אנחנו צריכים להניח את הקורס על הנייר, לפתוח את הטוש, וכמובן לסובב סביב העצם הזה. אנחנו נסובב את זה עכשיו ואני אראה לכם. וזהו, בעיקרון צריך לצאת עיגול מושלם. וואו, בואו תראו, וואו. אז אני מקווה שנהנתם ולמדתם לצייר עיגול מושלם, ואם נהנתם אז בבקשה תנו בלייק, תנו בקומנט, תעשו סאבסקרייב, צורו אותי שמאלה בטינדר, תתרמו לי כסף, וכמובן תעקבו אחרי באינסטגרם, ועד לפרק הבא שאני אלמד אתכם איך מציירים ריבוע מושלם. ביי! נו מה?